אני רוצה לעבור לשאול. לפני כן אני רוצה את הפנקס שלך, כי אנחנו נדבר על שאול. שאול, גם אתה נתקלת איפשהו במהלך המוות. לרגל העיסוקים שלך, אתה תופס מונית יום אחד, נוסע לטול כרם, מתנפלים עליך מחבלים, מסיעים אותך, ואז באיזשהו מקום שאתה לא מכיר, אומרים לך, רד. נכון. מה קורה? ראיתי שם מחבלים שמסובבים אותי, וראיתי את המוות. חשבתי רק על המוות באותו רגע. למה? למה? כי היה לי סיוטים לפני זה, היה לי חלומות לפני זה. כמה פעמים ראיתי שאני הולך למות, באיזה סיבה, לא יודע. כשהורידו אותי מהמונית ודחפו אותי, אמרתי לעצמי, שאול, החלום מתגשם. אחר כך אתם הולכים 4 שעות ברגל. נכון. מה עובר עליך באותם רגעים? מה עבר עליי? פעמיים התעלפתי, הנעליים שלי נקרעו, נפלתי, לא היה מים, 4 שעות, זה באוגוסט זה היה. מ3 עד 7, זה היה בשיא החום. דחפו אותי, הסתכלתי איפה ללכת, רציתי להתנגד, אבל שהיה... העיניים שלך היו קשורות? לא. באותו רגע לא היו... לקחו לי שאני צריך ללכת. כן, והם לא אמרו בינתיים שום דבר, אתה עדיין לא יודע שום דבר. אני לא יודע שום דבר, הם היו אומרים שאנחנו מחזירים אותך, רוצים לחקור אותך בשביל מה באת, אם יש לך נשק, אם יש לך באוטו עוזי, חקרו אותי על זה. ואז, אוקיי, 12 בלילה, הם קושרים אותך לכיסא ומורידים אותך לבור בעומק של 5 מטרים. כמה זמן היית שם? הייתי 36 שעות. 36 שעות. מה חשבת כשהורידו אותך לשם? אחרי שהם הלכו, קודם כל הם רצו לקשור אותי, אני התנגדתי. התנגדת? אמרתי להם, תעשו טובה. בור בגובה 5 מטר, איפה אני יכול ללכת? התחננת? התחננתי להם שלא יקשרו אותי. אמר לי, זה ההוראות מהמחבל הגדול שהיה למעלה, אומר להם. אמרתי להם, תעשו טובה, אני בן אדם מבוגר, אל תעשו לי את זה, תנו לי קצת חופשיות. אז הוא היה מדבר ואני עשיתי עצמי כאילו ישן. ואז לא הרגשתי כלום. הורידו אותך. התעוררתי, ראיתי חושך. פתחתי את העיניים, אני עושה ככה, לא רואה. סוגר אותם, לא רואה. פותח אותם, לא רואה. ואז הבנת שאתה בעצם בתוך בור. אני ידעתי, אבל מסתכל מסביב, לא רואה כלום. היה חושך כל כך בשעה 2 בלילה. איך אני יכול לראות? לא מתחת לאדמה 5 מטר. שאול, היו רגעים שאתה אמרת, מכאן אני לא יוצא חי? היו רגעים שחשבתי באמת על זה, אבל היו לי רגעים יותר טובים שחשבתי והתגברתי על זה, שאני יוצא מזה חי. כן. והייתה לי אמונה... עודדת את עצמך? הייתה לי אמונה חזקה באלוהים שאני יוצא מפה חי. דיברת עם אלוהים? דיברתי עם אלוהים ודיברתי עם כל הנביאים, והיו לי תחינות ותפילות שאני בחיים שלי לא זוכר שהיה לי הרגשה כזו, והתכוונתי לזה בכוונה גדולה. ואז איך ניצלת? זה ביום שישי בבוקר, אני רגיל לקרוא פרשת השבוע. אני מסתכל אלוהים, אומר לו, אלוהים, פרשת השבוע, מי שקורא אותה, מאריכים לו ימיו ושנותיו. איך מאריכים לו ימיו ושנותיו ואני פה? ואני מפה לא יוצא חי. איפה אריכות ימים ושנים? אלוהים, תשלח לי אליהו הנביא. ואז לא יודע כמה זמן עבר. 5 דקות, שעה, לא הרגשתי. אני יושב, שמעתי עברית. ואז הנשמה חזרה לי. ואז מה ראית? מה שמעת? שמעתי מישהו, המחבל קורא לי בשם שלי. המחבל שהוריד אותי, הוא אמר לי, אל תעני לאף אחד אם לא אני אקרא לך בשם שלך. שמעתי אותו קורא לי, אני מסתכל עליו למעלה, אני רואה את הבור נפתח, ואת האלוף פיקוד המרכז יצחק מרדכי, עם הפלאפון ועם הרובה, עומד ככה כמו עמלק, אני מסתכל עליו ככה. אז אומר לי, אתה מכיר אותי? אמרתי לו, כן, אתה אליהו הנביא.
תודה רבה, שאול. הבן שלך נמצא כאן. הוא ירה בי? נגד? בכלל לא. רק ביכולתו לשמוע לכל. לאחר כ10 דקות. בוא נראה מה סרג'יו כתב. נתנו לו גם את תאריך הלידה שלך. אפשר? סרג'יו? שאול משעניה עבר בעבר אירוע ביטחוני אלים שנשק היה מעורב בו בגיל 47 לפי תאריך האירוע, 1989, כן? אחרי סרג'י, אני רוצה לשאול אותך, הם אמרו שהם פגשו את מלאך המוות, הם באמת פגשו את מלאך המוות? לא, הם לא פגשו את מלאך המוות. מי שנפגש עם מלאך המוות לא חוזר. זה לא פשוט... חוזר. אז עם מי הם נפגשו? עם טראומה קשה מאוד, אין ספק. התוכנית שלנו הגיעה לסיום. אנחנו לא יכולים לדעת מתי נעמוד בסכנת חיים. אנחנו חוששים מהרגע הזה. כל אחד בדרכו מסוקרן ומנסה ללמוד מאחרים, אלה שראו את צילו המאיים של מלאך המוות. איך להתכונן, איך להתגונן, אם בכלל אפשר. האורחים שלנו הערב עמדו מול איום כשחייהם על הקו. כל אחד מהם מצא את הדרך איך לשרוד ולהתמודד עם הזיכרון החד של המפגש עם מלאך המוות.